כאן בעמדה הזו אנחנו רואים עמדה של עובד שאם היה פה היה יכול לייצר לי יותר סחורה והיינו יכולים לעמוד במשימות שלנו. מפעל נרומטל מייצר כבר 55 שנה מטבחים תעשייתיים למוסדות, מהצבא ועד לבתי חולים. לפני שפרץ משבר הקורונה היו כאן 80 עובדים, היום נותרו רק 60, ומשה הבעלים מתקשה לגייס עובדים חדשים. עם פרוץ המשבר הוצאנו לחל"ת כתוצאה מסגירת פרויקטים, חזרנו מהחל"ת, לצערנו לא כולם חזרו, כי העדיפו לקבל מהמדינה את תמריץ שנתנה להם המדינה עד חודש יוני. אחרי היציאה מהסגר השני, מפעלים מתמודדים עם מחסור בידיים עובדות. קרוב למיליון דורשי עבודה יש היום בישראל, אבל כדי להשאיר את העובדים שבכל זאת חזרו לעבוד, משה היה צריך להכניס את היד עמוק לכיס. אלה שחזרו, חזרו כמובן עם תנאים חדשים, רוצים שכר יותר גבוה, רוצים תנאים יותר טובים. ואנחנו התעשיינים בסוף נדפקנו מכל הכיוונים. איך התחיל הבוקר נוח? בסדר גמור. כמה קווים יצאו? אנחנו עכשיו מעוניינים לפתוח 6 קווי הפצה חדשים, ולכן אני מחפש משהו כמו 8-9 נהגים. במרכז ההפצה של מי עדן, יוני ארליך מנסה לסייע לנוח, מנהל המתחם בגיוס נהגים. אנחנו מחפשים כרגע פחות או יותר 50 עובדים, ואנחנו מאוד מתקשים למצוא, זה ממש תופעה שלא נתקענו בה בעבר. במקרים רבים מדובר בעובדים שמרוויחים שכר מינימום ממילא, ולכן מעדיפים להישאר בבית, אבל גם במקומות שבהם השכר גבוה מהמינימום, לא כולם קופצים על העגלה. למרות שאני מציע שכר בעשרות אחוזים יותר גבוה ממה שמרוויחים, זה עדיין לא שווה להם את התיחה של לצאת ליום עבודה. הרבה מעובדים אומרים, אני אחכה שיגמור אבטלה, ואז אני אחזור לחפש עבודה, וזה באמת הבעיה העיקרית שלנו. במפעל ויזיוניקס בירושלים מייצרים מכשירים לתחום רפואת העיניים, וחלק גדול מהתוצרת מיועדת לייצוא, אבל כבר כמה חודשים של מחלקת משאבי אנוש לא מגיעים קורות חיים. יש לנו מפעל גדול בצרפת, ומה שאנחנו רואים שעושים שם זה משתדלים את המענקים להעביר לחברות, והתשלום של החל"ת הולך לחברה, ואז בעצם אתה יוצר מוטיבציה מצד אחד לעבוד, ומצד שני העובד מקבל תשלום הולם על מה שהוא עושה. בתעשייה דואגים מהעובדה שרק עוד 9 חודשים אמורים אותם עובדים שמעדיפים להישאר בבית לחזור למקום עבודתם או לחפש מקום חדש. בטוח שזה יפגע בטווח הארוך אם זה ימשיך ככה. כי אנחנו מדברים פה עד אמצע שנה הבאה, זאת אומרת זה עוד משהו כמו 9 חודשים. ואם בתשעה חודשים האלה יהיה קשה לגייס עובדים, יהיה קשה לגדול בפעילות. בהתאחדות התעשיינים חוששים ממחסור בעובדים שיביא לפגיעה בפריון, יגביר את העלויות וינטרל את כושר התחרות של החברות הישראליות בעולם. עובדים רבים, לדעתי בטעות, חושבים שהם נהנים מהמצב, ועצם זה שהם ידחו את החזרה לשוק העבודה, כרגע ויהנו מהחיים, יקבלו 70% מהשכר, זה מספיק. זו טעות מכיוון שביוני 21 עלולות להיות לא מספיק מקומות עבודה לכולם. כשאתה קובע מדיניות, לפעמים יש דבר שנקרא השלכות בלתי צפויות. וזה מה שקרה פה, הם קבעו מדיניות עם כוונות מאוד טובות, הם לא חזו נכון את ההשלכה על שוק העבודה. התעשיינים מבקשים מהממשלה גמישות בכל מה שקשור לנושא החל"ת. עד שזה יקרה, הם יאלצו להביט מהצד על הפרדוקס של מובטלים שישובים בבית, כשמנגד יש צו שעה לידיים עובדות.